Prime Minister Trudeau, dear guests, dear friends, ministers, Premier Ford, with your permission, I will say my words in Hebrew because I'm forced to return back immediately to Israel because of the condition of my wife. With God's help, we are praying. Nevertheless, I have to talk to the Jewish community in order to give them my really congratulations and my blessing to the event that I was supposed to be. Yakirai, banu lechan al menat lezayin itchem 70 shana layachasim im Canada. Yachasim shem ever liyachasim ben medinot, me'ever liyachasim mediniyim liyachasim diplomatim. הם יחסים בין שתי חברות שמכבדות האחת את האחרת מהטעם הפשוט שכולנו שותפים לערכים שאין בלתם. ערכים אשר הביאו למצב שבו קנדה מעריכה את ישראל וישראל מעריכה את קנדה, אם כי פעמים יש גם בינינו חילוקי דעות שהם מותרים בין חברים אמיתיים. באתי לכאן על מנת לציין את האירוע המאוד מיוחד הזה. אנחנו מדברים אליכם, השבט החמישי שקיים במדינת ישראל, שכן אנחנו ארבעת שבטי מדינת ישראל רואים שותוף גורל עם יהודי כל העולם. יהודי יכול לבוא לישראל מתי שהוא רוצה ולהיות אזרח בה, אבל כמובן רשאי גם לבחור כל מקום בעולם שבו הוא רוצה לשבת, וכולנו חייבים להבטיח שהוא יישב בכל מקום שבו הוא נמצא בביתך. באתי אליכם על מנת להודות לכם על העזרה לישראל. המדינה הקנדית עוזרת לנו גם בגללכם, גם בגלל הערכה כלפיכם, גם בגלל היכולת שלכם להביא את דבר צדקתה של תנועת התקומה העברית בארץ ישראל. אני מצטער שאני נאלץ לחזור ולא להיות שותף איתכם כאן, במקום שבו אתם שומעים אותי כרגע, שכן אני נאלץ לחזור לארץ כדי להיות ליד רעייתי. אני מקווה שבעזרת השם היא גם תחלים מהמצוקה שבה היא נמצאת כרגע, אבל אני לא יכול שלא להיות אלא לידה. באתי במצוותך אליכם על מנת לאחל לכם, על מנת להשתתף איתכם באירוע החשוב הזה. היו ברוכים, אחים ואחיות. היו ברוכות אחיותיי, תהיו ברוכים אחיי. God bless all of you. Thank you so very much.